אוקיי. סיכום לתיקון ה-י"ב. מהו תיקון ה-י"ב? תיקון ה-י"ב הוא שאפשר לתת שלמות למדרגה למרות, עוד פעם, אפשר לתת שלמות למדרגה למרות שזה רק חסדים מכוסים, או לתת תיקון זמני למדרגה. מצד הריחן ומצד השורש אפשר לתת תיקון שלם, שזה נקרא אשר נשבעת לאבותינו. זאת אומרת, יש שבועה מצד החסד העליון שתמיד יהיה לי כוח לבוא ולתקן. למה? כי אני לא אשבר יותר. זאת אומרת, מה שהיה זיווג גם בבים, הפנים בפנים, יש לי שבועה מלמעלה מצד התיקון. יש לך כזה תיקון שנצח ישראל לא ישקר. יש לך תיקון שאתה יכול לתקן, וגם אם יגיע ההמן הכי רשע, עדיין ישראל ימשיכו להתקיים. למה? כי יש את התיקון אשר נשבעת לאבותינו. במה נשבעתי לאבותיכם? בתיקון של גלגלתא של עסקא דחייא, שתמיד יש תשובה. מה זה תמיד יש תשובה? אין דבר העומד בפני התשובה, זה אשר נשבעת לאבותינו. מה נשבעת להם? שהם מקבלים את האור של חסדים מכוסים מהפה, והפה פנוי מסערות, כי מקבל את אור, אור כזה שמתקן את סערות הנפש. איך? בהשפעה גמורה. דיין, אתה יכול לעזוב את עצמך. לעזוב את הרצון לחוכמה שהוא בא לרצון לקבל. זה דבר גדול. זה התורף של התיקון. עכשיו, למה בזעיר אנפין זה נקרא וחטאה? כי השאלה ממה התשובה מגיעה. אם זו תשובה מיראה, שבזעיר אנפין זה עדיין יראה ולא אהבה, כי הוא עדיין לא נמצא במצב גדלות מדרגת חוכמה, אז כל זדונותיו נעשים לשגגות, ועל קורבן שגגה מביאים חטא. זה נקרא חטא, זה לא נקרא פשע או אבון. פשע זה בעיה גדולה, צריך לחכות לגמר תיקון לתקן אותו. אבל פה, אומר לנו, יש פה חטא. חזרת בתשובה, אבל מהירה. אתה רוצה מאהבה, אתה צריך לעשות עוד תיקונים. כי אתה עוד לא יכול לתקן את מלכי דחגת, שמי הם מלכי דחגת? המלכים שנובעים מזיווג של ד' ג' בעולם הניקודים. זה מלכי דעת, חסד, גבורה ושליש עליון תפארת. המלכים האלה הם יצאו על סדר של ד' ג' של מדרגת חוכמה, של מדרגת אהבה. אבל האהבה נשברה שם, היא לא יכולה הייתה להתקיים. כשנשברת האהבה, התיקון שלה לעשות תשובה מהיראה כדי שהזדונות יהפכו לשגגות. וזה נקרא חטא. ולכן התיקון שלה היא בקורבן חטא. כל מי שחוטא בשגגה היא בקורבן חטא. אז זה התיקון בזעיר אנפין. עכשיו, מאיפה נובע התיקון הזה? הוא אומר, למה התיקון הזה שנשבעת לאבותינו הוא תיקון כל כך גדול? אומר שהתיקון הזה מתקבל מגלגלתא. כי אמרנו שכל שמונה התיקונים הראשונים מתקבלים מצד הדיקנה, שזה מצד מוח הסתימה. והתיקונים, חמש תיקונים האלה מתקבלים מגלגלתא שבמוח הסתימה. אז באופן כללי זה מהכוח של גלגלתא מבחינה שכנגדו. אז אם הוא מקבל מגלגלתא, אז אני הולך לחקור מי הוא גלגלתא, ואני מוצא שכשאני חוקר מי הוא גלגלתא, אז אני רואה שגלגלתא הוא מבחינת גר דבינה. ומגר דבינה הוא מקבל חסדים מכוסים, כי היוד לא יוצאת מהאוויר. אז מה זה הכוח הזה שהיוד לא יוצאת מהאוויר? שגם אם ייתנו לי השתוקקות גדולה מאוד, אני עדיין יכול להחזיק את עצמי שלם בזה שאני בחסדים מכוסים. אם אני מגיע לנקודה הנפשית הזאת בתוכי, אז אני יכול לעשות תשובה על הכל. אם אני לא מגיע לנקודה הנפשית הזאת, שאני מוכן לוותר על עצמי לגמרי,
לוותר על הרצון שלי, אז אני לא יכול להגיע לתשובה. אבל התיקון הזה, שהוא התיקון היבט, שנשבעת על אבותינו, תמיד אני יכול לחזור אליו ולהגיד, בזכות אבות. מה בזכות אבות? תעזור לי בזכות אבות. מה זאת אומרת בזכות אבות? מה זה, תורה נקנית בזכות אבות? בגלל שאבא שלך הניח תפילין, אני אוותר לך? בגלל שאבא שלך שילם על היוגורט, אז אתה עכשיו יכול לקחת את היוגורט בלי כסף? אומר, לא, לא לזה אני מתכוון. מתכוון, בזכות אבות, שתיתן לי את הכוח להתחבר לאבות, שבהם יש את התיקון אשר נשבעת על אבותינו, שאני אתחבר לנקודה הזאת שנגרית חסדים מכוסים. כשאני אתחבר אליה, אני אתקן. עכשיו, אם אני רק מבחינת זעיר אנפין, ששם אני צריך לעשות את התיקון של מלכי דחגת, אז אני באמת יוכל לתקן את זה כשגגות, אבל אני לא אהיה מזיד. אני לא אעשה בדווקא. אני לא אשקר. אני אנסה. יכול להיות שאני לא אצליח, אבל זה עדיין תיקון גדול, שאני יודע עכשיו שזה מה שאני רוצה. סיכום בנקודות. נקודה ראשונה, תיקון היוד ב' הוא הפה הפנוי מסערות. נקודה שנייה, הפניות היא פניות תמידית, יש בצד דומה לפניות הסערות מהתיקונים ג' ה' וז', אולם יש בה גם שוני, שבפה זה קבוע ובאחרים הוא אינו קבוע. נקודה הבאה, תיקון היוד ב' הוא חלק מחמשת התיקונים הניתנים מגלגלתא. ובהיותו כזה, אז חוכמה אינו יכול לקבל, אבל חסדים יכול לקבל. ויתרה מכך, החסדים הם כאלה ששום חוכמה לא יכולה להפר אותם, מבחינת אוויר הדחי. נקודה הבאה, הכוח הזה לשמור על חסדים מכוסים עד גמר תיקון, מאפשרת לעשות תשובה על כל החטאים. אולם יש שוני, לא, נקודה הבאה, יש שוני בתיקון היוד ב' בין עריך אנפין לזעיר אנפין. נקודה הבאה, בעריך אנפין נקרא התיקון אשר נשבעת לאבותינו, שיש שבועה שתמיד אפשר לתקן, מבחינת אין דבר העומד בפני התשובה. אבות האלו הם חגת דאריך, שעליהם מלביש פרצוף אבא ואמא אילאין, שהוא בחסדים מכוסים, והוא עולם התשובה. בסוגריים, שמקבל משורש התשובה נקרא גלגלת. דאריך. סגור סוגריים, נקודה הבאה. תיקון היוד ב' נקרא בזעיר אנפין וחטאה. היות שבטבעו הוא רוצה חוכמה, ולכן החסדים המכוסים אינם משמשים אצלו, סליחה, עוד פעם מההתחלה את הנקודה הזאת. תיקון היוד ב' בזעיר אנפין נקרא וחטא, היות
שהוא צריך לתקן את מלכי דחגת, ששם צריך לקבל חוכמה. ולכן חסדים מכוסים אין די לו. ולכן התיקון שלו הוא בשלב זה, כפי התשובה מיראה, שזדונותיו נעשים לו לשגגות, ולא לזכויות. על כן נקרא וחטא, שחטא בעל שגגה, בשונה מפשע שהוא על מזיד. עד כאן היום, תודה רבה.